טוב, שלום, אנחנו בסרטון עלייה, שתי דמויות, אחד עם יוסף ומורדיס, אני עם אתגר. טוב, הנה. יכול להיות שזה משחק העלייה שלנו. יכול להיות, תעש את הליקונץ עם כל ההכנות לסרטון האלה. תתרבותי? לא. גם אני מתחבל על המסכים, אני עושה הגנה. מני. אוקיי, רק אחד. שתמסתי את זה. בואי. זה אמבר על 8 HP. מה? פנג הזה עוד שנייה הרג אותם. שיט, אני צריך לעשות הגנה. תביא את הכדור. כדור שלי. עליתי. תלך, יופי. טוב אתה. משחק ראשון? יאללה. טוב. כרגע יש לנו את זה, לא בטוח את שאר המשחק. יש פה את הג'קי עם האולטי. שיט. כולם שונאים מג'קי עם אולטי. טוב, אוקיי. יכול להיות שיש לנו גול? לא, הם לא. אין גול. נראה לך שהם ישימו? נראה לך? קחו את הכדור. קח פנג. אתה מציא פנג, יאו. מלא. במילא הייתה הורגת אותי, מה? אז מה, הייתי עושה משהו עם האולטי. הנה. אני ופנגר זה הגנה מטורפת, אז אתה ממש לא הגנה. אתה מורטיס טוב בהתקפה. שיט, הלך עליי. לא הלך עליי. וואי, זה מוד לא סקיל בכלל הגיוני, קפצתי על שלושתים והרגתי אותם. תביא. תודה. יש. שיט. עמק. נו. בוא צריכים להתפקס. למה אני כל שני נזכר בקיר? מה, אתה מתאהב בו? בום. הופ, יאללה. יאללה. טוב, זה משחק עלייה. אני משחק עלייה. וגם משחק עלייה. יאללה, הבנו, יאללה, תתחיל הסרט. 999 בול. גם אני 999 בול. אני לא בול. אז מה אתה? זה. טוב, יאללה. משחק עלייה. אנחנו עולים אותם ל-1000, ואז נראה לכם בסוף הסרטון איך זה נראה. 2000, יא. כן, 2000. לא. מני. וואי, אי אפשר. הלך, אין לנו הגנה, מה זה? מה זה ההגנה הזאת? אחי מורטיס בהגנה? אוקיי. תעזרו לי בהגנה, תגיד לי אם אתה רציני. טוב, יש לנו עוד משחק. לצערי. 2 משחקים, יא. 2 משחקים. אתה לא יכול להתבלבל בו. מה אני אעשה? אוקיי, ניצחנו נראה לי. כן, ניצחנו. מה ניצחנו? זה לא קשור שהן דמות גרועות. סרג' חסין לאתגרים, יא. שופין ליריות, מגיע לו. נקמה על סרג' שהרג אותי פעם. וואי, זה קל. טוב, האמת זה הגיוני, אתגר היא לא סקיל בכלל. ברור שלא סקיל בכלל. גם מורטיס הוא לא כזה. מורטיס לא הכי סקיל בעולם, אבל הוא יחסית סקיל. מיד סקיל, משהו כזה. טוב. GG wants to play. יאללה. אצלי זה משחק, אצלי לא משחק, גם אצלך. יפה. יופי, הבנו, תתחיל כבר. תעשה רדיעה כבר. לא שמתי רדיעה. יאללה, משחק עלייה. משחק עלייה ל-2000, אתה יודע לאן אנחנו עולים? אז יופי, תגיד את זה. טוב, עם ג'קי, אנחנו נגד ג'קי קרו, ועדיף שלא נדע מי זה. אין פה הגנה, ישרתי. נו, יבלה. יופי, טוב, פינג. אחלה הגנה. ביי, דפקתי אותם. שיט, אבל הג'קי עם האולטי.
יופי, דפקת אותה. אי אפשר. יותר מדי. אוקיי? למה לקח לך מיליון שנה? למה המסך שלי לא זז? נו, תגידו שאתם הורגים את הדמיינים, לא? שנפל לי הטלפון, איזה דפוק. לא. אוקיי, זה טוב. וואי, איזה קאטלה עשיתי עליהם. לא נעים, אחי. סור עליי. תעשה דרשים, אחי, אתה רק תבזבז לנו את הזמן, קח. וואי, יש פה ג'קי, די, לך, עזבי אותי, מה את עושה עליי את ההייפר? שונא את ג'קי, באמת, אני שונאת את הג'קי. היא לא הייתה עליך, יא. לא, בכללי אני שונא אותה, במשחק קודם. תבעט, יא שוויצר. רוצה. אל תהיה שוויצר, אחי, בסוף ישתלם לנו. לא ישתלם, ישתלם. מה לא ישתלם בזה? די, רב, תגיד לי שאתה מנצח. לך. וואי, זה כלב. איך? תגיד לך בחיים. מה קשור נסחפתם? אין לי כוח. אין, הלך עלינו. מה הלך? לא בטוח, אחי. לא הכל בטוח. זה שהוא צ'סטר והוא צ'יטר זה לא אומר שזה ככה. אני כבר מוריד את הידיים. מה מוריד את הזה? וואי, שמע, אתה... מלא זה כאילו אתה מוותר לגויים. לא, אני לא מוותר. שיתקפו אותנו ויכבשו לנו את האזור. תמות. אתה רואה איך מה זה? אל תוותר, אחי. וואי, אני כוח איתך. וואי, עשה לי וואן שוט, אין לי כוח עם היריות שלו, באמת. יואו, מי טוב איתו? סוטה בתחת. תמות, יא. תחתוך אותי, יאללה. סתם. זה ביטוי, יא. אתה יודע, שימי לי. וואי, אני רק רוצה לעלות איתו ל-2000. אני לא רוצה שנתעכב חצי שעה ואחרי זה נעלה איתו ל-2000. למה אנחנו מפסידים ועולים? מה הקטע בזה? מה הקטע שאתה בכלל משחק? או, 109 קרוץ. שיהיה, אחי, אנחנו במילא הלך עלינו עם צ'יטרים מאקרים מסריחים. לא, אחי. צ'יטרים מאקרים מסריחים, אחי. אחי, אני לא עושה פה כלום. איפה? אני צריך לעשות... לא אתה, יא. אוקיי? תהרוג את הכל. אחי, אתה עוזר לנו. אתה לא עוזר לנו בכלום, אתה אמור לעזור לנו. זה חרא. אני עזור אותי. יופי, תודה. בבקשה. זו. קח. לא, היית קרא, זה מניאק. או, אימא'ני. בואי. וואי, אבל איך הרגה אותי עם הגאדג'ט שלה, מה זה? טוב. לא. סעמק. שהוא ימות. אין לי כוח. שוטר זה לא מת. יופי. רצתי רמה. דאבלו. טוב, אנחנו צריכים עכשיו לנצח גול אחד. גול אחד זה פשוט, אחי. זה פשוט, זה כמו להבקיע במונדיאל. אבל במונדיאל זה יותר קשה, יש שם את מסי ורונלדו וניימר. סתם, זה קשה. אז צריכים את זה יהיה יותר קשה ממה שאני מצפה. וואי, עם סקריפטרים, מה זה? וואי, אין לי כוח. נראה לי אני חותך את ההפסדים שלנו, באמת. יאללה, חייבים להרים קצב. טוב, יאללה. התחלנו עוד משחק, כמה משחקים עוד, די. תציל אותי. הם גרועים, ואם אנחנו מפסידים אני אתן לך מאגרוף. לא שאנחנו נפסיד, יש להם את בול. זה שיש להם את בול זה לא אומר שזה... וואי, מה אתה מעתיק כל דבר, באמת? מי מעתיק? מה עשית? אתה מעתיקן, אחי. מעתיקן. לך, זה שלי. גול. נו, יאללה, מה אתה רוקד לי? כאילו אתה בפורטנייט. וואי, מלא.
דווקא העיתוש הזה הגיע בזמן הכי פחות צפוי. יאללה, תכניס את זה. הכנסנו, יאללה, מה אתה... יופי. יאללה, 2 משחקים, ואנחנו עולים לשתי... 2 משחקים, מקודם היינו משחק אחד, אז יאללה. 2 משחקים של ניצחונות. נראה לי מטורפים, אחי. אני בחיים לא הייתי במיתיק. כאילו, הייתי במיתיק, אבל לא ברגע שהם. מדורג ברנק. אתה נכון. בוא, אתה רוצה? בוא, יאללה. קופץ עליהם, אני מטורף. כי אני מטורף, ואני קופץ עליהם. בום. אני מטורף ואני קופץ עליהם, יופי, תביא לי. סבבה, כן. רק אחרון, ואני מצפה ממך שתעשה את זה, יופי. רדי אפ, ואם אתה מוותר לי... עלינו. אני עליתי ל-40 גביעים. מה אתה עולה בלעדיי? טוב, תעשה רדי אפ. אני אעשה רדי אפ. רדי אפ כדי שגם אני אעלה. טוב, אחרי זה אנחנו נראה לכם, ובסוף הסרטון, ואז... טוב, הבנו, יאללה. וואי, אנחנו חייבים לנצח, אם לא, אני... לא יודע מה אני עושה פה. איך התפגע בי? מה זה? סנייפר. סנייפר מניאק. וואי, אבל איך הם הרגו את הפרנק? הפרנק הוא... טנק, אחי. מה אתה עושה? מה זה? וואי, מטורפים, אחי. הלך עלינו. דווקא כשאנחנו עולים ל-2000, הם עושים לנו את העלייה ל-2000. הם עושים לנו את התענוג להיות ב-2000. הם מעצבנים. וואי, איזה גרועה. באמת, איזה גרועה. זה גרועה באמת. לא, אבל הלך עלינו במילא, אז יאללה. פרנק, אתה גרוע, מה זה? עזבו, אני מחליף דמות, יאללה? מה תחליף דמות, אחי? אני אחליף דמות. אם אתה מחליף דמות, אתה מחליף דמות אחרת, שהיא גם טובה. טוב. תחליף לוונג. פנג לא אכפת לי. יאללה? חכה, נו, יש לי פה מלא דברים. קקי. וואי, איזה חונק אתה באמת. טוב, הנה אני בא. חוס לי, אני עייף, בא לי כבר ללכת לישון. אוי שלך, גריף, אני שונאת גריף. באמת, למה הוסיפו לו באפי? מה זה מחליפים מוד, אחי? זה כרגע המוד שאני הכי טוב איתו עם אדגר. בואו נראה מה יש. את זה אנחנו משחקים. זוג. איזה טריפל, אחי, זה איך זה. הלך עליהם. אני פה כבר. מה, איך הם עשו אותנו? נתחבא בתוך... שנהיה בבוש קטן. לא, אבל בן אדם ראה אותנו. לא, נראה לי הוא ראה אותנו ועדיין... טוב, במילא עלינו כבר, לכי כבר. מה זה עניינך? יאללה, עליתי עם תומר 2000, סיימתי את הסרטון הזה. יאללה, יופי לך. יאללה, לכי. עלית ל-2000? עליתי ל-2000 דמות, מה הבעיה בזה? אני עוד מעט עולה עם פייפר ל-2000. מעניין לי, יאללה, לכי. סתום את הפה שלך כבר. סתמי, יאללה. טוב, זהו.